איץ קוש, תגיד לי מה זה הכיתה המזוות שפתחת לנו פה? תגידי מה את רוצה, תשתחררי מהם? אני, סליחה, בסדר, אל תתערב שנייה, בסדר? מה, מה זה מיבי עזרש? מה זה רע שהם עושים פה? שמה, אלה לקוחות משלמים, זה ההתחלה שם. נו, ואני לא לקוחות משלמים? תירגעי. 40 שקל על הרק השקוליות, רוצה לשתות והגלון הזה מת על היד. מישהו רוצה לשתות, שישתה בשקט בבית שלו. סבבה, איציק, אתה עובר פה על החוק, את זה אתה יודע? מה אני אתי עכשיו שותת? עזוב אותה, איציק, סתם. תיקשתיק אותי כבר, נו. אני לא צוחקת איתך. אתה רוצה להביא את הרישיון? אתה רוצה שאני אתקשר לדבר שאתה מרגיש על כל הקטינים? גידי, מה, את לא נורמלית? טוב, את הפה שלך, אתה רוצה? מטיפות.